ליבנו מעמותת יוגה של אהבה. צמחונות היא חלק בלתי נפרד מתרבות היוגה. נלמד לבשל כאן אוכל צמחוני. סליחה, אנחנו לא מבשלים היום. היום אנחנו מדברים על אספתידה. אספתידה או אספתידה, או יש כאלה שקוראים לה הינג. האספתידה היא צמח, בעצם ההינג הוא השרף של הצמח. לכן במקומות שונים קוראים לה אספתידה הינג, במקומות אחרים אספתידה. בארץ היא מוכרת, לא לגמרי מוכרת, אבל השם של הצמח הזה נקרא חילתית, מוזכר אפילו בתנ"ך. לאספתידה טעם מאוד מזכיר את השום והבצל. מי שסיגל לחייו את ערכי היוגה לא אוכל שום ובצל. בעולם היוגה מוסבר שכל דבר בעולם מתחלק לשלוש מידות, טובות, ליטות ובערות, וכל דבר בעולם משפיע עלינו באחת מהמידות האלה. אותו דבר מה שאנחנו מכניסים לגוף. אז הבצל והשום נחשבים למזון במידת הליטות, כיוון שהם מוצאים את החושים החוצה. היוגי או מי שמתעסק ביוגה מעדיף למצוא את הסיפוק הפנימי שלו בתוכו, ולכן הוא יימנע מלאכול שום ובצל, והאספתידה היא תחליף מצוין. כמו השום, היא מאוד מאוד בריאה, ושלא כמו הבצל והשום, היא לא משאירה טעם לא טוב בפה. אם עדיין אין לכם, אתם לא מוצאים הזדמנות ללכת ולקנות את האספתידה, אתם יכולים על כל כפית של אספתידה שאנחנו שמים פה במאכלים שאנחנו מלמדים, אתם יכולים לשים במקום כפית של אספתידה, כפית או שתיים של בצל קצוץ דק דק דק. יש כל מיני סוגים של אספתידה. במערב האספתידה הנפוצה ביותר היא של ונדבי, אספתידה מאוד מאוד טובה. ובארץ אפשר למצוא את ונדבי במהרג'ה. המהרג'ה עושים לאריזה משלהם. המהרג'ה שברמלה, אפשר למצוא את האספתידה בעוד כמה חנויות בארץ. אנחנו אחר כך נעביר רשימה של חנויות שאפשר למצוא את האספתידה בארץ. האספתידה היא בעצם, כמו שהתחלתי להגיד, היא שרף. ואפשר להשתמש בה או בגושי השרף או תכונה. אם דיברנו על התכונות הבריאותיות של האספתידה, עשיתי לי רשימה קטנה, אפשר לעשות אוניברסיטה על התכונות הבריאותיות שלה, היא מאוד מאוד בריאה. היא מאוד עוזרת להפרעות בעיכול, בעיות בדרכי הנשימה, מחזור הדם, היא אנטיביוטית, אנטי-דלקתית, מחזקת את הלב, משכחת גזים במעיים, היא משמידה טפילים ותולעי מעיים, היא ממריצה, מחזקת ומרגיעה. אלו חלק מהתכונות הטובות והבריאותיות של האספתידה. הרבה תרופות באיורבדה עושים מי או הים או עם אספתידה. זהו, שווה ללכת ולקנות את האספתידה. אנחנו עכשיו נציג פה רשימה של מקומות בארץ, חנויות בארץ שאפשר למצוא בהם את האספתידה. אלו היו 60 שניות על אספתידה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו בעוד תוכנית של מבשלים עם בנו, מדברים עם בנו. אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו www.yogaoflove.org.